likes to cook and bake and eat, and is a sworn fan of Barcelona. Yeah, so let's have another warm hand. Yeah, you got it. Good evening. What can one say after such a story? You know, it was really impressive. So I'll tell you a story about a friend of mine. It will be in Hebrew. The story of Yaniv. Yaniv היה ילד הכי נמוך בשכונה. הוא היה כל כך נמוך, עד שאפילו הילדים מהגן היו יותר גבוהים ממנו. והוא כבר היה בכיתה ב'. כמו כל הילדים בשכונה, גם יניב מאוד אהב לשחק, כדורגל, סטנגה, תופסת. אבל בגלל שהוא היה כזה קטן ונמוך, תמיד הקבוצה שאיתה הוא שיחק כדורגל הייתה מפסידה. ותמיד, תמיד כששיחקנו תופסת, הוא היה הראשון שתפסו אותו. הוא היה כזה ילד חמוד, חייכן, עם שיער כזה מקורזל וצמרירי, וכמעט כל הילדים שהיו בשכונה היו חברים שלו. אבל לפעמים, אתם יודעים איך זה, לפעמים היינו רבים בינינו, מתקוטטים, כמו שקורה בדרך כלל בין ילדים. ואז בלהט המריבה, אחד מהילדים היה בא וצועק עליו, יא גמד! בתחילת החופש הגדול של אותה שנה, יניב נעלם מהשכונה. לא ראינו אותו בשום מקום, לא בחצר, לא במגרש הכדורגל. נעלם. יום אחד הלכתי למכולת ופגשתי שם את יוסי, האח גדול של יניב. ויוסי אמר לי שיניב נסע לאמריקה, לאיזה רופא אחד שהמציא שיטה לטפל בילדים נמוכים כדי שאולי קצת יוכל לגדול ולטבוע. הוא יחזור לארץ הרבה אחרי שהחופש הגדול ייגמר. וכך זה באמת היה, יניב חזר לארץ קצת לפני חופשת חנוכה, כולנו כבר היינו בכיתה ג' וכשחזר הוא באמת היה יותר גבוה ממה שהוא היה לפני הנסיעה. קצת יותר גבוה. אבל הוא עדיין היה הילד הכי נמוך בשכונה. טוב, הגיעה חופשת חנוכה וכל החבר'ה מהשכונה הלכו לראות את הסרט סופרמן בקולנוע אדיסון. היה פעם קולנוע כזה בירושלים. כשהסרט נגמר, יצאנו מהאולם עם עיניים נוצצות מהתרגשות, ובמשך שבוע שלם לא הפסקנו לדבר על סופרמן, ואיכשהו נלחם נגד לקס לותר וניצח אותו והציל את כל העולם. אבל סופרמן היה גיבור אחד, היו לנו עוד גיבורים, היה את פלאש גורדון, היה את ברוס לי ואת ספיידרמן. אבל מבין כל הגיבורים האלה, היה גיבור אחד, יוצא דופן, יחיד ומיוחד במינו. סטיב אוסטין. בכל יום ראשון, לקראת השעה 5:30, היו הרחובות מתרוקנים לגמרי מילדים. שקט מוזר היה מסתרר בכל רחבי השכונה. חתול לא הלל, ציפור לא צייצה, וכל העם שומעים את הקולות. סטיב אוסטין, אסטרונאוט, a man barely alive, יניב, יניב, בוא מהר, מתחיל סטיב, בוא כבר, נו. Better than he was before. Better, stronger, faster. יניב, תראה איך הוא רץ, יאללה, איך הוא רץ. בחיי, יותר מהר מאלוף העולם. כולנו ממש אהבנו את סטיב, אבל יניב פשוט העריץ אותו. הוא לא הפסיק לדבר עליו בשכונה, בבית ספר, בדרך עם בית הספר, בדרך חזרה הביתה. הוא כל הזמן דיבר על סטיב. יום אחד כשיניב ואני חזרנו הביתה עם בית הספר, יניב סיפר לי בסוד ש... אתמול בלילה הוא חלם על סטיב. סטיב בא אליו בחלום, ניגש אליו ואמר לו, יניב, אני מוכן לתת לך את כל הכוח שיש לי. את הידיים החזקות, את הרגליים המהירות, אבל בתנאי אחד, בתנאי שתבטיח לי להשתמש בכוח הזה רק כדי לעזור למי שנמצא בצרה. נו, ואתה הבטחת? בטח שהבטחתי. עברו עוד כמה שבועות, ויום אחד היינו כל החברים למטה בחצר, כרגיל, שיחקנו, תופסת או כדורגל, אני כבר לא זוכר. פתאום שמענו קול יללה דק ומבוהל, מכיוון עץ התאנה הגדול, במורד הרחוב. איבדנו למעלה וראינו שם ממש על צמרת העץ חטלטול קטן, מסכן, מבוהל, שטיפס למעלה, נקרא על ראש העץ, ועכשיו לא יכול לרדת למטה. כולנו עמדנו שם, לא ידענו מה לעשות, העץ היה כל כך גבוה.
לפני שהספקו להבין מה קורה, הניב זינק והתחיל לרוץ לכיוון העץ. הוא רץ ורץ ורץ. כולם הסתכלו עליו בנשימה עצורה. אף פעם לא ראינו אותו רץ ככה, כל כך מהר. ממש כמו סטיב. יניב הגיע לעץ והתחיל לטפס עליו. הוא טיפס מענף לענף יותר ויותר גבוה. ואז ממש רגע אחד לפני שהוא הגיע לחטלטול, נגמר לו הכוח והוא נפל כמו אבן ונחבט בקרקע. וזה כאב. למחרת בצהריים, כשחזרתי מבית הספר, אמא הרשיתה לי לנסוע לבקר אותו בבית החולים, יחד עם יוסי, אחיו הגדול. יוסי ואני הגענו אל בית החולים, וראינו שם את יניב שוכב לו במיטה הענקית, עם הרגל המגובסת מורמת למעלה. ואז הגיע הרופא לפגוש אותו, לבדוק אותו. היה לך מזל גדול, חמודי, מזל גדול מאוד. על מה הסיפור הזה יכול להיגמר הרבה יותר גרוע? אני לא מבין, על מה חשבת על עצמך שטיפסת על העץ הזה? מה, חשבת שאתה איזה סטיב אוסטין? יניב שתק. הוא ואני הבטנו זה בזה, והוא חייך אליי חיוך קטן וממזרי. יניב חזר הביתה אחרי 3 ימים, וכשחזר, כל החבר'ה עשו לו קבלת פנים ממש כמו גיבור. כולם באו, חתמו לו על הגבס, ורחמי, מהמקולת, אפילו נתן לו קרמבו מוקה בחינם. מאותו והלאה קראנו ליניב סטיב אוסטין הקטן. עברו כמה שנים, ובגיל 12 עזבנו את השכונה ועברנו לגור בשכונה אחרת, ולאט לאט הקשר עם יניב הלך והתנתק. 20 שנה חלפו מהר, יותר מדי מהר. בליל שבת קיצי אחד, אחרי ארוחת השבת, עמדתי במטבח וחתכתי אבטיח על כל המשפחה. רגע אחד של חוסר תשומת לב, והסכין עפה לי מהיד, עשתה סלטה באוויר ונחתה ישר על היד שלי. שעה וחצי מאוחר יותר, עם יד חבושה וארבעה תפרים, ניגשתי למכונת השתייה בסטיף מגן דוד בשכונת רוממה בירושלים, לקנות איזה פחית של ספרייט ולהירגע קצת. פתאום אני רואה פנים מוכרות מחייכות אליי. הוא לא השתנה הרבה. אותו שיער צמרירי, אותו חיוך. יניב, מה אתה עושה פה? מה זאת אומרת מה אני עושה פה? בדיוק עוד 5 דקות אני מתחיל משמרת לילה. כבר 3 שנים אני מנהל את המוקד של מגן דוד. אין עצה ואין תבונה כנגד הזמן. השכונה של ימי ילדותנו השתנתה מן הקצה אל הקצה, ואיתה העיר כולה. אפילו קולנוע אדיסון כבר לא קיים היום. גם הגיבורים שעליהם גדלנו התחלפו בגיבורים חדשים. כריסטופר ריב, השחקן שגילם את סופרמן, מת בינתיים. לי מייג'וס, הלא סטיב אוסטין, הזדקן ומזמן יצא לפנסיה. הברכיים שלו נדפקו לגמרי מכל הריצות והקפיצות. ויניב זרוג? יניב זרוג חי עד היום בירושלים. הוא מציל את העולם בדרכו שלו. תודה.